שלום לכם. זה היה שבוע שהאור והחושך, שבילים ונופים משני צידי הגדר ביישובי עוטף עזה, קיבלו משמעות מצמררת וחשוכה. מי שהאמין עוד בחיים המשותפים, כמו בתיה הולין מכפר עזה, התחלחל כאשר הבין שאותו מוחמד, הצלה מעזה, שחבר לתערוכה המשותפת שלהם, הציג עצמו בשבעה באוקטובר כאיש חמאס, וככל הנראה הוא שמסר פרטים על הקיבוץ האהוב שלה. כל התמימות והיופי שהשתקפו בצילומי השחר המפציע, גם בכפר עזה וגם בעזה, התערבו וכעס ויגון צורב ואכזבה עמוקה. גם נשים עושות שלום שערכו ביקורים בתערוכה, הבינו פתאום כמה קשה לסלוח. אבל ביום שני יצאו לתל אביב להדליק נר חמישי של חנוכה עם משפחות החטופים, וגייסו עוד שמץ של תקווה שסיפור החטופים לפחות יסתיים אחרת. כבר 66 יום שהחטופים שלנו נמצאים בעזה. כל יום שעובר מסכן את חייהם. מחובתנו להציל את החיים, שעון החול שלהם אוזל. כבר 66 יום נציגות תנועת נשים עושות שלום עומדות כאן בכיכר בתמיכה במאבק הצודק של המשפחות. ומעל במה זו אנחנו קוראות להנהגה לנהוג, ליזום באומץ ובתעוזה, למצוא את הדרכים הדיפלומטיות להשיב את החטופות והחטופים לביתם עכשיו. גם את אמא שלי, דיצה, בת 84, חטפו מביתה. ובמשך 53 יום היא הייתה בעזה. בלי התרופות שלה, בלי מזון ראוי, בלי מים זורמים בשירותים, כשמעליה חגים את עושה חיל האוויר ומטילים פצצות שיכלו לפגוע גם בה. אמא שלי חזרה מהתופת, אבל 31 מאלה שנחטפו מניר עוז עדיין שם. אני אבא של יאיר ואיתנור. אני ממש מפחד מהלחץ הזה, כי יכול להיות שכן זה יעזור לשחרר אותם, או זה יכול להיות גם שאלוהים ישמור, שהם יבינו שאם הם עבודים, אם הם יכלו לעשות מה שעשו, למה שלא יארגו את החטופים. נר חמישי נדליק לכבוד התקווה. בתחילה נר אחד, והנה עוד חושך, כותב בנימין זאב הרצל. והנה היחידי עוד עצוב, ואחריו יימצא לו חבר, ועוד אחד, עוד אחדים, והאפלה כליל תחלוף. כפי שהמכבים האמינו כי הקד הקטן יספיק לשמונה ימים, כך גם אנו נאמין כי בתוך מציאות חסרה נמצא את הקד הקטן, את חוט התקווה העדין שיאפשר לנו לפעול ולשנות. בתוך הימים החשוכים הללו נמשיך לשיר על תקוותנו שלא עבדה, כי נר התקווה מעלה על נס את רוח האדם שמרימה את המבט לעתיד טוב יותר. של הנשים המבוגרות, לא רק אלה שהיו בשבי, לא רק אלה שעברו את התופת בשבעה באוקטובר, אלא גם של הנשים המבוגרות שחיות בבית מלון והיום נאלצות לחשוב על חיים אחרים
לא בבית שלהם, בקיבוץ האהוב שלהם. שלום לאדל ריימר, מורה ומחנכת ותושבת הקיבוץ נירים. בימים האלה נראה שהמטלה עלייך הרבה יותר קשה ומרגשת. מצד אחד, קיבוץ נירים שחווה טראומה כל כך קשה בשבעה באוקטובר, ומצד שני, כל התלמידים שלך במשך כל כך הרבה שנים, שאת כאילו חלק מהחיים שלך, את פתאום שומעת שהם חטופים, שנרצחו. איך את חיה בימים האלה? אז תודה שהזמנת אותי. רק תיקון, אני כבר לא מורה ומחנכת, אני בפנסיה. כן. אבל אכן הרבה מאוד מהחטופים והנרצחים, או שלימדתי אותם, או שאני מכירה אותם מהבית ספר, או את ההורים שלהם, זה קשה. אני פותחת טלוויזיה וכל פעם רואה שם אנשים שאני מכירה. גם הבת שלי יצאה מפה עם שלוש ילדות, בנות צעירות, עם סיפור מזעזע מהשביעי לאוקטובר. כמעט איבדתי את שלושת הנכדות שלי באותו יום. ממש אבא גיבור הרג את המחבל שהיה ממש מחוץ לדלת הממד, והם בטראומה והם לא יאכלו פה. הם לא הסכימו לצאת מהמלון, הם כל כך פחדו. דצמבר 22, את הוזמנת לאירוע שבו היו 30 אנשים שהגיעו מכל העולם ביוזמת המועצה האזורית אשכול, ודיברת על החיים הקרובים לקו הגבול. אני מנסה לחשוב על זה שאנשים הגיעו, שמעו אתכם, והאם הם קלטו את הסיכון יותר מאשר קלטו האנשים שחיים אצלנו שהתרגלו לזה כבר? הרי כולנו טוענים שלא שמענו את הקולות שלכם, כולנו טוענים ששמענו אתכם מדברות, ששמענו אתכם, אבל לא הפנמנו נכון את האזהרות. גם לפני 5 שנים, את היית בז'נבה ודיברת על החיים על קו הגבול. נראה לי שאנשים בעולם הקשיבו או שמעו דברים שאנחנו הפכנו אותם לרוטינה, למשהו שאנחנו לומדים לחיות איתם, ולא, וככה אנחנו נמשיך לחיות. איך את חיה עם זה? לפני שהתחילה המלחמה הארורה הזאת, התחלתי להיות פעילה באפשישים, שזה קבוצה שעובדת עם, זה NGO, זה אגודה, אני חושבת קוראים לזה, שעובדת עם אנשים בפנסיה. שאלו אותנו אם יש לנו מיזמים, ואני אמרתי שאני רוצה להקים מיזם שמאמן אנשים פנסיונרים בגיל 60 פלוס, שחיים בנגב המערבי, שילמדו לעשות גם את מה שאני עושה, לדבר את החיים שלנו. ואני אמרתי, לא חייב להיות בשפה אחרת. גם בעברית זה חשוב, כי גם בישראל לא מבינים את החיים שלנו. אז זאת בדיוק הנקודה שבישראל אנשים אולי נהיים עם כל המלחמות שעברנו בכל ההיסטוריה שלנו, ולצערי מאז קום המדינה אנחנו חיים על החרב. אנשים באמת לא הבינו, לא הפנימו איך שאנחנו חיים עוד היום. מה עוד, אנשים באזור לא כל כך מדברים על זה, כי לא רוצים להציף את זה. אנחנו תמיד קראנו לאזור שלנו 95% גן עדן. אם נדבר כל הזמן על 5% של גיהנום, מצד אחד אולי יתר המדינה יבינו מה קורה אצלנו, מצד שני בשבילנו זה יהפוך את ה-5% להרבה יותר משמעותי מה-95%. אז אנחנו לומדים, אנחנו לא מתרגלים לטילים, אנחנו לא מתרגלים למצב, אנחנו לומדים להתנהל עם זה. אני מניחה שיתר המדינה התעוררה עכשיו, ואני מקווה שזיכרון יהיה לטווח ארוך, כי חייב להיות שינוי מאוד מאוד מהותי, כדי שאנשי הנגב המערבי יוכלו לעזור לבתים שלהם. זה הביטחון עצמי שהיה לי עד השביעי לאוקטובר,
ששומרים עליי, שאני בטוחה שם, שאין לי מה לפחד להיכנס לרכב, לנסוע לבד לתוך השדות ולצלם. הביטחון עצמי הזה נרמס, וצריך לבנות אותו מחדש, וצריך, ומה שמסתבר שזה היה ביטחון דמיוני, כי בעובדה, אף אחד לא שמר עליי בשביל אוקטובר, אף אחד לא הגן עליי, אני ישבתי לבד עם הבן שלי בממד 11 שעות. את יודעת, גם בקיה הולין, שהיא, סיכרנו את התערוכה שהיא עשתה בכפר עזה, על השבילים שהיא מגלה כל בוקר בקיבוץ, ועל הנופים הנפלאים, והיא אפילו האמינה שהנופים האלה גם בעזה יכולים באיזשהו מקום להתמזג עם החיים שלכם. אז אולי באמת, כשאני מסתכלת על זה מבחוץ, אני מנסה לחשוב, אולי אתם אנשים מאוד מאמינים בדרך שלכם, אולי אתם אנשים מאוד ציונים, מאוד פטריוטים, מאוד רואים את האחזות בקיבוץ, באדמה ובחיים המשותפים, ערך כזה עליון, שאתם לא יכולים לחשוד באפשרות של טראומה כזאת. ואולי משהו מהתמימות שלכם הלך לאיבוד בשבילים, אבל האם את חושבת שאתם תוכלו לחזור לנירים ולהמשיך לחיות חיים שחייתם קודם? חייבים, אבל יש הרבה עבודה לפני זה שהממשלה צריכה לעשות, שהמדינה צריכה לעשות, שהצבא צריך לעשות, כי אף אחד לא יחזור אם לא נרגיש בטוחים. ואם אנחנו מוותרים על הנגב המערבי, אנחנו יכולים לוותר על ארץ ישראל. אי אפשר כל הזמן לזיז את הגבולות. ונזיז את הגבול, וזה יגיע לאשקלון, ונזיז את הגבול, וזה יגיע לאשדוד, וזה יגיע לתל אביב. אני, משהו ב-DNA שלי בשביעי לאוקטובר השתנה. עד אז אני... את ציינת אנשים שבאו בדצמבר 2022, אני כבר שנים עושה סיורים בקיבוץ נירים, מספרת את החיים שלנו. באותו דצמבר היו 150 אנשים מהתקשורת שבאו ושמעו את הסיפורים שלנו. ואני תמיד הקפדתי להגיד שאני באמת באמת מאמינה שרוב האנשים שגרים בעזה רוצים את אותו דבר שאני רוצה. אוכל על השולחן, ביטחון לילדים שלהם, חיים טובים. לצערי הרב, מהשביעי לאוקטובר, אני כבר לא מאמינה את זה. ומהשביעי לאוקטובר, אני מבינה, מה שאני מבינה, שהחינוך שהחמאס עשה ברצועת עזה, ובכלל אצל הפלסטינאים, ב-20 שנים האחרונות לפחות, עשה עבודה יסודית, ויש דור שלם שלא רוצים את אותו הדבר שאני רוצה. בפירוש לא. אני יודעת שיש אנשים בעזה שכן, אבל הם הרבה פחות מסתבר ממה שהאמנתי, שהם באמת. וזה עצוב, זה עצוב לי מאוד, אבל אנחנו חייבים לחסל את החמאס, חייבים לחסל את היכולת שלהם הנשקי, לפני שאנחנו נוכל לחזור. אני לא יכולה לחיות עם שכנים כאלו. אנחנו יכולים לעשות שלום עם כל מי שרוצה לעשות שלום. אתם רק מתחילים מה שנקרא שוב לצעוד באותה הדרך, ואני מאחלת לך ולכם שיהיה לכם את כל הכוחות, ויהיה לכם את כל המשאבים, ותהיה לכם את כל התמיכה והעידוד כדי להמשיך, משום שבאמת אין לנו דרך אחרת. ואני מאוד מאוד מודה לך, שהקדשת לנו את הדקות האלה ושיתפת אותנו בתחושות שלך, ברגשות שלך. זה מאוד מאוד מקרב אותנו, משום שאנחנו נמצאים רחוק ואנחנו לא ממש יודעים. אנחנו רואים בטלוויזיה המון דברים אחרים, אבל כשאנחנו שומעים מישהו שחווה את הדברים והוא משתף אותנו, זה עוזר לנו להרגיש שאנחנו גם חלק מזה. ולכן אני מאוד מאוד מודה לך, מאחלת לך ימים טובים בדרך החדשה שלכם. ותודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. שלום למיכל, אמא לחייל בשירות סדיר מירושלים, שיוזמת בימים האלה
את אמהות צועקות. זה מאוד ברור למה יש אמהות צועקות. את מסתכלת בטלוויזיה, את רואה את הלוחמים בעזה, את רואה אותם מהגב, את יודעת שהילד שלך נמצא שם, ואת רוצה לצעוק. מה בדיוק אתם רוצות לצעוק היום? אנחנו רוצות לצעוק, הפסיקו את הטירוף הזה, והוציאו את הבנים מעזה. מה הכוונה? איך את חושבת שאתם יכולות היום כאימהות להגיד את זה? האם מול עינייך עומדת היוזמה של ארבע אימהות בזמנו בלבנון? האם את חושבת שיש לאימהות היום כוח שלא היה להם פעם? אני חושבת להפך, שהכוח של אימהות דווקא נחלש. הקול שלנו לא נשמע בציבור, ואני חייבת לומר ביושר ובצער שאין הרבה אימהות ששותפות לקריאה שלנו. איכשהו רוב האימהות וההורים חושבים שאין מנוס, החיילים שלנו מוכרחים להיות בעזה ומוכרחים להישאר בעזה כמה שצריך במרכאות. וזאת מין גזירת גורל. אבל את יודעת, גם אני רציתי לצעוק כשהבנים שלי היו בלבנון, במלחמת לבנון השנייה. אבל חשבתי שזה הזמן שהם זקוקים לתמיכה שלי, וחששתי לצעוק. איך את מסתדרת עם זה? באמת קורע לב. באמת קורע לב, כי לבן שלי אני מוכרחה להעביר מסרים מחזקים, ולא לקרוע אותו מבפנים. אבל אני מרגישה שזאת החובה שלי והאחריות שלי לצעוק את הצעקה הזאת. זאת החובה האימהית שלי, ואני מוכרחה להגן על הבן שלי לנוכח הטירוף שאני רואה שמתחולל. את יודעת, אתמול ראש המוסד לשעבר, תמיר פרדו, אמר, צריך להפסיק את המלחמה, צריך לפתוח בתהליך מדיני, וזאת ההזדמנות אולי לעשות גם איזשהו הסדר שלום, גם עם הגדה המערבית. אז אני אומרת, את יודעת, הוא ראש המוסד לשעבר, והוא יכול להגיד הכל, אבל אנחנו כאימהות, מה המקום שלנו פה? המקום שלנו הוא ללא ספק לחזק את הקול המתון והנדיר הזה בשממת האלימות וההתלהמות. אני חושבת שמה שקורה בעצם המלחמה בעזה היא לא באמת מלחמת הגנה, היא קודם כל מלחמת מקמה. ולחלוטין לא מדובר בטח לא בשחרור החטופים, כן, זה ממש לא היעד ראשון, אפילו השני של הממשלה ושל הצבא, ואפילו לא להקות בחמאס. היעד הראשון הוא לדעתי, קודם כל נקמה, להקות בהם חזק יותר משהם יקרו בנו, ללמד אותם לקח, ואני לא יודעת, זה יושב על איזו תפיסה משובשת, כאילו אפשר לתקן טבח נוראי שנעשה בנו, במגה טבח, שאנחנו נבצע בהם, זה ממש חולני, חולני ומטורף בעיניי, ואני פשוט נחרדת לחשוב שהבן שלי הוא חלק מזה, ומסכן את עצמו לשם כך. את יודעת, כמה מתוך האימהות שמוכנות נניח להצטרף לאימהות צועקות, כמה מתוכן באמת יש להם את האומץ לקום ולהגיד, הבנים שלנו משרתים, אבל אנחנו רוצים לצעוק את צעקתנו. הרי יכול להיות שיש הרבה מאוד אימהות שמרגישות ככה, שחושבות ככה, אבל האם יש להם את האומץ גם לבוא ולהגיד, כן, אנחנו בין האימהות הצועקות? לצערי הגדול ולתדהמתי, אין כמעט הורים שמוכנים להתייצב ולצעוק את הצעקה הזאת. אני יכולה לומר שבקבוצה של ההורים של הצוות של הבן שלי, הבן שלי משרת באחת מסיירות, בקבוצה של ההורים של הצוות, אף קול לא נשמע, אני כמובן פרסמתי את הקריאה שלי שם, והזמנתי הורים להצטרף, אף אחד לא הביע תמיכה, להפך, יש איזה מין קונסנזוס בציבור, כולל בקרב ההורים החיילים, ואני פשוט נתהמת מזה, נתהמת מזה. את יודעת, אנחנו נשים עושות שלום, פרסמנו בשנים האחרונות את מכתב האימהות.
מכתב האימהות נועד לעורר מודעות לעובדה שאין לנו כאימהות, אני היום יכולה להגיד לך גם כסבתא, אין לנו את הזכות הזאת, את הפריבילגיה הזאת לגדל ילדים למלחמות. אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יגדלו, שהנכדים שלנו עכשיו יגדלו למלחמה שהבנים שלנו היינו בה, שההורים שלנו היו בה. ואנחנו גם כאימהות רואות את הנזק שנגרם ללוחמים לטווח ארוך. מה לפי דעתך אנחנו היינו צריכים לעשות אימהות אחרת? אנחנו יכולות לנסות להרחיל את התובנה בציבור שאין פתרון צבאי. זה לא יעזור אם אנחנו נכתוש ונכתוש ונכתוש, פתרון לא יצמח מכאן. להפך, אנחנו רק מרחיקים את הפתרון. כשאנחנו מגיבים בצורה כל כך מחרידה, עם קטישה בלתי פוסקת בעזה, ואין ספור, 20,000 הרוגים פחות או יותר, והרס מטורף של בתים ושכונות שלמות. אנחנו רק מתרחקים מפתרון, אנחנו בוודאי לא מתמודדים בצורה משמעותית מול חמאס. חמאס, התשתיות שלו לא ניזוקו בצורה באמת משמעותית, המפקדים שלו ברובם שרירים ופועלים כמו לפני חודשיים. ומי שסובל זה כמובן הציבור הרחב בעזה, משלם את המחיר. ואנחנו רק מתרחקים מפתרון. אנחנו מרחיקים את עצמנו מפתרון ואנחנו משעבדים באמת גם את הדור הבא, את הנכדים שלנו שישנם ושיהיו. עם ישראל כאן, משעבדים אותם גם למציאות הבלתי נסבלת הזאת של לחיים, של מלחמה בלתי פוסקת. אבל את יודעת, יש עכשיו את כל הנושא של החטופים, ואת רואה את המוטיבציה של לוחמים, ואת עומדת נפעמת, ואת אומרת, אבל הלוחמים נמצאים שם, ואת מתרשמת ברצון שלהם להמשיך לעשות את הכל כדי אולי לעזור בשחרור החטופים. אז האם את למשל חושבת שוב ואומרת, אז אולי זה לא הזמן הנכון לצעוק? אני חושבת שישראל הפוך, מרחיקה את השחרור של החטופים שעוד נותרו, ולא פועלת באמת לשחרורם, זה כאמור, כמו שאמרתי קודם, זה בכלל לא בראש סדר העדיפויות, רחוק מזה, ולמעשה, כמו שאנחנו גם שומעים עכשיו מהעדויות של החטופים שחזרו, הם פוחדים וחוששים פחד מוות מהפצצות של צה"ל שמרחפות מסביב להם. זה לחלוטין לא מה שעומד לנגד המנהיגים שלנו וראשי הצבא. אני גם יכולה לספר שאני בערך שבוע אחרי הטבח הלכתי ברחובות העיר ירושלים עם שלט שנלחמתי מסע ומתן לשחרור החטופים. שזו סיסמה שהייתי בטוחה שמיליונים יצעקו אותה בכיכרות. אז הלכתי עם השלט הזה וחטפתי אלימות ממשטרה ומהציבור, רק על השלט הזה, מסע ומתן לשחרור החטופים. קריאות נאצה, חולי מוות, דחיפות ברוטליות משוטרים, פשוט איום ונורא. וזה משקף, למעשה, בעצם הסיסמה היחידה שהיה לגיטימי לצעוק, היא לשטח את עזה. כל סיסמה אחרת נחשבה כחלבית, כשמאלנית, כנרפאת, והוקעה מכל וכל. וזה באמת משקף בדיוק את סדר העדיפויות. קודם כל רוצים לנקום, והנקמה ממשיכה וממשיכה, פשוט מגיעה לממדים בלתי נתפסים, ושחרור החטופים רק מתרחק. אנחנו גם רואות ששחרור החטופים שכן שוחררו, התרחש רק בזכות לחץ ציבורי, ובאמת אחרי שציבור גדול ויקר הקים רעש, בראש ובראשונה משפחות האומללות של החטופים, אבל זה לחלוטין לא עומד לנגד עיניו של השלטון. אני רוצה מאוד להודות לך על האומץ שלך לעמוד בפנים גלויות ולומר את מה שעל ליבך. ליבי מאוד איתך, אני יודעת על מה את מדברת, ואני גם יודעת להגיד לך מה שאולי לא ידעתי אז, שזה קודם כל נובע מהפחד שלנו, ומותר לנו לפחד, כי אלה הילדים שלנו, ומותר לנו, והחרדה הזו
עושה גם לנו הרבה מאוד דברים קשים, ואני מאחלת לך שתחזיקי מעמד בתקופה הזאת, ושאולי נדבר בימים אחרים, שיהיו פחות צעקות לשום כיוון. ובאמת תודה רבה לך. תודה רבה. בהצלחה לכולנו. שלום לסמי חדר, עודה, שתדבר איתנו על האווירה ברחוב הערבי מאז השבעה באוקטובר. החיים הם לא בדיוק אותו דבר. מה את אומרת? בוקר טוב קודם כל, דינה. קודם כל לכל מי שרואה אותנו צופה בנו. אכן, מאז שביעי לאוקטובר, אנחנו כערבים, כמו כיהודים, קמנו לבוקר שאף אחד לא ידע מה הולך, מה קורה, היו בדילמה, מה קורה, מה לא קורה. הופתענו, כולם הופתעו, אף אחד לא מבין מה קורה. עבר כמה ימים עד שבאמת, מה, נכנסו, תקפו, חטפו, לא היה מובן. אבל אחרי זה, אנחנו, את כל הערבים הישראלים, היו בהרגשות חמלה מאוד חזקה, מאין כמוה, אף פעם לא היה דבר כזה. לחיבוק כל מי שנפגע, מי שכאב לו, מי שאיבד לו, היה משהו טירוף. אני פעם ראשונה רואה חיבוק כזה מערבי ליהודי. בכל זאת, דינה, אנחנו כאזרחים הערבים חייבים להיות שווים ברגשות. אני כערבייה ואת כיהודיה חייבות להיות שוות ברגשות, בבעת עצמנו, בכאב, לא דווקא בשביל לקחת את צד, דווקא למראים הקשים. אנחנו צריכים להיות קודם כל רגישות, אנושות, אחר כך לחשוב מה לעשות. בוא נחשוב ברגש, אני אדם, תעודת זהות שלי אדם, לא משהו אחר. תקופה מאוד מאוד קצרה אחרי זה, פתאום התחלת לשמוע שעוצרים אנשים, שהמשטרה באה לאנשים שעובדים עשרות שנים בבתי חולים, באוניברסיטאות, במקומות עבודה מסודרים, ומתייחסים לדברים שהם כתבו בפייסבוק או ברשתות חברתיות אחרות. ואת אומרת, רגע, זה לא היה ככה פעם. מותר גם לערבים להביע דעה על כל מה שקורה כאן, אבל לעצור אותם? לנסות לפטר אותם? איך זה השפיע על החיים שלכם? תשמעי, פשוט, איך להסביר את זה שאת מונעת מבן אדם, איך שהוא, לא דווקא ערבי גם, גם יהודי, להביע את הרגש שלו על מה שקורה, את כאילו שאת, זה חיסול, חיסול תדמית, רצח תדמית של בן אדם. זה המובן. אז, ומה, איך אתה רוצה שערבי ירגיש אתך, שחיבק אותך, פתאום אומר, אסור, תשתוק, אין לך, אנחנו, אני לא יודע, זה מצב חירום ביחד. הרי אני, אם נלך, אני ועד דינה עכשיו ברחוב, סיכון אותו דבר, עליי ועלייך, אנחנו פה, בפנים, אם יקרה משהו, אני ועד אותו דבר, לא? אם יטיל, זה לא יבדיל, זאת דינה וזאת סמיה. אם את חושבת שזה נובע מפחד, מה שקרה בשבעה באוקטובר הכניס גם את האוכלוסייה האזרחית לפחד נוראי. פתאום אנשים אומרים לך, אנחנו סוגרים את הבתים, אנחנו לא נותנים לילדים לצאת לחצר, אנחנו נועלים את כל הדלתות. אז אולי הפחד הזה פשוט יקרין גם על כולם, ואז כשאתה פוחד, אתה לא יודע מה לעשות. בוודאי שאת שומעת איומים, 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 אם תפקיד, אם תפתח את הפה, אם תביע, אם לא זה, אני אפטר אותך, אני אגרש אותך, אני אשלול ממך את תעודת זהות, אתה לא תהיה, אני אגרש אותך, לך לירדן, לך למצרים, למה? רבונו של עולם, אני נולדתי פה, גם הוא נולד פה, גם הוא נולד פה, רבונו של עולם, אנחנו פה ביחד. מה זה עושה לכם שאתם רואים שגם הפוליטיקאים שלכם מוגבלים, לא נותנים להם לדבר, לא נותנים להם לקיים כנס, לקיים עצרת. את מרגישה שיש בזה איזושהי סכנה בכלל לכל החיים שלנו פה, לדמוקרטיה שלנו פה? הרי מדברים על זה שמדינה דמוקרטית, תראו לנו את זה, בבקשה, תראו לנו, אפילו שאני לא כאזרחית רגילה. למה לא לתת לאנשי ציבור
ערבים שהם נבחרים של אוכלוסייה ערבייה לנהל את השיח הזה עם המשפחות של זה בא, את יודעת, זה לא אני והשכן, זה כלל. אני קראתי ששאלו אנשים למה יש לכם חשדנות כרגע כלפי ערבים, אז הם אמרו אנחנו לא יכולים להכיל את הכאב והסבל שעברו אנשים בעקבות התקיפה בשבעה באוקטובר. האם את יכולה להבין את זה? איך אני מסבירה את זה? כמו שאני, אמא שלי, אמא שלי הייתה עקורה מהכפר שלה מ-48, אבל היא גדלה ולמדה, ולמדה אותנו צריך להתמודד עם זה, עם כל הכאב, עם כל הצערה, שאיבדה משפחה שלמה שאין לה פה משפחה, היא רק הייתה יחידה עם החיות שלה, ולא היה לה מישהו. אז למדנו להתמודד. בואו נלמוד איך להתמודד, איך להכיל את הכאב הזה ביחד, איך נעבור את המשבר הזה. אחרת, עם עוד חשדות ועוד ספקטיות ועוד ועוד, לאן נגיע בסוף? אבל את יודעת... לאיזה פינה אנחנו צריכים להגיע? להפך, אנחנו צריכים להיות ביחד. זה האתגר שלנו כאזרחים ביחד, להתמודד. אי אפשר להתעלם מהסבל בעזה, אי אפשר להתעלם מרצח של אנשים, אי אפשר להתעלם מסבל של ילדים, של נשים. האם את חושבת שיש פחד לדבר על הסבל בעזה? מבחינת כערבי פה ישראלי, כן. כן. האזרחים כבר אי אפשר, הם לא יודעים להביע כאב. להיות אח, מסכן התינוק, מסכן הילד, אסור. איפה קורה דבר כזה? ועוד, שאנחנו, מדינת ישראל, שהיא קו יכול, המדינה היחידה דמוקרטית, שאיך שהוסבר לנו במזרח התיכון. אם מותר בכל המדינות, בכל העולם, להגיד, למה לנו לא? מדינה יחידה דמוקרטית, הנקראת דמוקרטית במזרח התיכון. ואין, לא להסיט, להביע, חמלה, רחמים. רחמים מלב. אנחנו תמיד עוסקות בנשים, כי אנחנו תנועת נשים, ואנחנו כל השנים רוצות לחזק נשים שהן חושבות על שלום, שחושבות על חיים משותפים. האם את חושבת שהשבר כאן פגע יותר בנשים? האם את מרגישה שנשים איבדו קצת את החוזק שלהם בגלל הטראומה הזאת של אוקטובר? תשמעי, יש ויש, יש חלק, יש איזון בזה, יש כאלו שנתן להם חוזק, לא, אני הולכת, מתמודדת וממשיכים הלאה, ויש כאלו, החולשה שלהם נתנה להם להיות יותר אגרסיביים, וזה המסוכן. סמיה, היה מאוד מעניין לדבר איתך, ולשמוע ממך ממש מהשטח מה שקורה, כי כולנו בסופו של דבר גרים באותו שטח. ותודה רבה לך שהסכמת להצטרף אלינו. משפט דינה, אנחנו פה יחד, ביד אחד, ערבים יהודים חייבים להמשיך, אין מנוס. זה הפתרון שלנו, המילה הזו, אין מנוס. ביחד, שפת פיוס. נמשיך הלאה. תודה רבה לך. מודה לך מאוד, דינה. עד כאן התוכנית שלנו. עם נשים חזקות, מעוררות השראה, נהיה כאן גם בשבוע הבא, ועד אז, סוף שבוע נעים לכם, להתראות בתוכנית הבאה.